אני אקרא עכשיו כמה שירים שלי, כפי שהתבקשתי, ואני אשמח לחתום בחתונה מרוקאית ששלמה ישיר. אני אתחיל ברוח הזאת של האב, כי אולי באמת מכל הנשברים האבא הוא שנשבר מכולם בכל ההריסות ובכל מה שעבר עלינו כאן. לימים היה אבא שלי אומר, טוב חצי בית בארץ ישראל מהרבה בתים טובים ויפים בחוץ על הארץ. לימים שלחו אותו לעבוד בבית נבלה. לימים היה מקרטע מסביב לגומה של שתילים. לימים הייתה באה אליו מן האנשים שפה של גוי. לימים היה בא אליו מן האדמה ריח של גוי. ואני לפעמים בדרך של עידון אומר לו, ציון תמלתי, ציון חמדתי. אבל לפעמים בדרך של קינטור אני אומר לו, אהוה בבא יוסף, נו נו אדון יוסף, איתיחו תלית בפניך. ואיפה אתה ואיפה ארץ ישראל? בית. על סף חצי בית בארץ ישראל היה אבי עומד, מצביע לצדדים ואומר, הנה תראו תראו, בהריסות האלה נבנה מטבח לזנב לוויתן ולשור הבר, ובהריסות האלה נבנה מקדש מעט לימים הבאים. אבי נשאר עומד על סף הבית, ואילו אני מושך כל העת פיגומים אל לב השמיים. ג' בשעה של שקיעה בארץ ישראל היה אבי מפשיר שרבול ואומר, הנה תראו, מן המרפק ולמעלה הכל בהיר ומנוקה ונהיר וצלול, וכל מה שבא מן המרפק ולמטה ועד לשורש האצבעות הכל מוכה ומושחר ומודהה. ואני לפעמים אומר לו, אבא, אולי לבך בשמיים, אבל פניך בקרקע, ואתה אבא, ואתה אבא מהקועקע. כדי לא להפלות את האימא שלנו, אז אולי שיר אחד. בבקרים של חורף, נהגה אמי לעשות לנו מרק של חרירה, והייתה מטבלת אותו בחמדת ליבה, אל מול תריסים שלושה וארבעה, במיטת סוכנות, סביב לסיר מעלה עדים, שם עלו כמיהותינו העבודות. שם רקמתי לך אמי מעט חום לימים קרים, שם הכנתי לך אמי מעט חום לימים קיץ רב. ובסוף אני אקרא קטע מחתונה מרוקאית ושלמה ישיר. מי שלא היה בחתונה מרוקאית, שמענו, שמענו ברוכות כמורות ידייך בתופי הטמטם שרה בת דודו, מקצה הכפר ועד קצה הכפר, ערבים ויהודים נבוא. ראינו, ראינו את חביוניות הערק, את כדי הזיתים הגאים בפתח הבית, את שרשראות היונים הצלולות, צלויות, את מרבצי התמרים בשבעה מינים, ברוכות כמורות ידייך ותופי הטמטם שרה בת דודו, מקצה הכפר ועד קצה הכפר, ערבים ויהודים נבוא. ליבנו מתרחב לאט ונפשנו שמחה. מי שלא היה בחתונה מרוקאית, מי שלא שמע את סבתא פלחה מסלסלת את מקמת הארגון, מי שלא ישב על כיסתות פוף וקרי אטלס, מי שלא בצא את הלחם בשתי ידיו וקינח ביין ממרקש, מי שלא המה את אמיית הנעורים של נערותינו, הנה לך כרטיס, בוא כנס למהומות החזה, שלא המית אף פעם חתונה מרוקאית.